ועכשיו נפתח דלת אל גלרת הנקודה ה-12, המשלבת שני דורות של עיצוב רהיטים, ואיתנו אדם ודורון אפרת. שלום לכם. שלום. שלום. דורון, נתחיל איתך. אני רוצה לשמוע קצת על הגלריה שלך, מה אתה מציג בה? מציג בה עבודות של אומנים אחרים, עבודות חוץ ועבודות פנים. כשבעבודות פנים מוצגות עבודות שלי, מה הם עבודות פנים, לצורך העניין? עבודות פנים הן עבודות ציורים, צבעים, ודברים שהשמש לא מועילה להם, שצריך להגן עליהם ולשמור עליהם. יש עבודות זכוכית, עבודות ברזל. הנה, אנחנו רואים כאן ברקע דברים מדהימים. ואדם, אתה בעצם... זה ה-ready-made, זה העבודות ready-made שלי. מאוד יפות. ואדם, אתה, דור ההמשך? גדלת לזרועות העיצוב ולקחת את זה גם לעצמך? לגמרי, עם דור ההמשך, כמו שאת אומרת. אבא שלי הוא אומן. אני כבר לקחתי את זה ליותר כיוון עיצובי, שעובד גם עם אנשים, ובוא נגיד, לוקח את מה שאבא שלי עושה והופך את זה לקצת יותר קל לעיכול, ודברים שאפשר להכניס הביתה בתור רהיטים ופריטים פרקטיים. זאת אומרת, לקחת את זה, עשית לזה נגישות יותר קלה, אם נקרא לזה ככה. לגמרי. אני עדיין לקחתי את אותם ערכים של חומרי גלם. וטוב שכך. כן. לפי מה שאנחנו רואים. אז בעצם אני רואה כאן שולחנות מאוד מסיביים. אתה עובד עם עץ, אני רואה. בעיקר עם עץ. עץ זה חומר גלם שמכניס המון נשמה, ולא משנה מה הטרנדים בעולם העיצוב, גם אם היום הם מאוד מודרניים ואני אוהב את זה, העץ הוא חומר שמצליח להכניס המון חום ונשמה, גם כשהוא מעוצב בצורה מודרנית, והוא יחיד במינו בזה. מסכימה איתך. דורון, כיף לראות את דור ההמשך. מאוד, מאוד. המון נחת הורית. יש לנו ויכוחים שהוא פיינשמקר ואני באמת, זה בדרך כלל הפוך. כן, אבל המרחבים בעצם נקבעו בגלריה ה-12 מהערך שכאילו קבעתי שאני ארכיטקט יקה בדואי, שאני משלב זה המרחבים שלי, לפחות כאומן. הנה, כל אחד מעצב בדרכו. שני דורות של אומנים, תודה לכם שבאתם.